שמי חגי פלד, ואני מורה ומטפל בטטיילינג, וכפי שראיתם, העולם היום הוא מגרש משחקים מופלא ומדהים עבורי. בשנתיים האחרונות שלי חל מהפך בחיים, בכל תחומי החיים שלי. ממש לפני שנתיים, לפני שהגעתי לטטיילינג, החיים שלי היו מנוהלים בשגרה מסוימת. הייתי מנהל של סניף בנק מאוד מאוד גדול בלונדון, אחרי 14 שנים של קריירת ניהול, עם משכורת שמנה, עם כל מה שבן אדם ככה צריך בגיל המעבר, עם ילדים קטנים ועם חוויות נפלאות, אבל משהו שם היה מאוד מאוד רדום ומאוד מאוד קשה בשגרה הזו. חזרנו אחרי 3 שנים ארצה, ואני רוצה לשאול אתכם, האם באמת מה שאני חוויתי, זה כל בוקר מחדש את המקום הזה של לקום בבוקר ולעבוד שעות נוספות ולרדוף אחרי הזנב ולהתחרות בזה ובהוא ולהשיג את התפקיד הבא, והאם באמת הייתי שמח, האם באמת עשיתי את הכל בקלילות, איך אתם קמים בבוקר, האם הייתי בריא, הייתי נוטל כדורים לכל דבר והייתי חולה בהמון שפעות והמקום, המצב הבריאותי שלי היה כל כך היפוכונדרי שלא ידעתי רגע אחד בלי תרופה. המצב האישי שלי, השמחה האישית שלי, הייתה במקום שבו אני לא נהנה מהבעות שלי, אני לא נהנה מהמשפחתיות שלי, אני לא נהנה מהיום-יום. איך אתם קמים בבוקר? מה אתם מרגישים? האם אתם שמחים? האם אתם בריאים? האם אתם מרגישים מימוש עצמי? האם אתם מרגישים שאתם תורמים לעצמכם ולעולם? האם כיף לכם במסגרת המשפחה שלכם? האם אתם נהנים מהעבודה שלכם? האם אתם מסתכרים מספיק כסף שמאפשר לכם לעשות את כל מה שאתם רוצים, והאם כל זה זורם בפשטות ובקלות בחיים שלכם? אז אני יכול להעיד מניסיון אישי שהתשובות לכל השאלות האלה אצלי היו לא. אני לא פה ולא פה ולא שם. ויום אחד בהיר ככה נחשפתי דרך טיפול של בן של חבר שלקחתי אותו יד ביד למטפל את תטא הילים, לנס הזה שנקרא תטא הילים. שבו בטיפול של שעה וחצי חל מהפך בחיים של אותו ילד. ומאותו רגע אני ככה בערה בי התשוקה לגלות מה קורה שם, מה זה הקסם הזה, איך זה קורה בשעה וחצי. ובשנתיים האחרונות אני ממש חוללתי מהפך משמעותי וקיצוני בחיים שלי. אני הפכתי לאדם הרבה יותר מאושר, אני כל יום עושה את מה שאני הכי אוהב, וזה לעזור לאנשים, וזה לאפשר לאנשים לחיות בשפע. השפע שאני קיבלתי לחיים שלי, השפע הבריאותי שלי, השפע המשפחתי שלי, השפע החברתי שלי, וכמובן השפע הכלכלי שלי, לייצר גם את הכסף בעזרת מה שאני עושה הכי טוב, בקלילות ובפשטות, דרך משחק. אז כרגע מה שאני רוצה לעשות זה להעביר לכם את הלפיד הזה, עם הברק הזה שיש לי בעיניים, עם האמונה המלאה שמה שאני חוויתי, יאפשר לכם לעשות את אותו הדבר. כי הבן אדם היחיד שמפריד ביניכם לבין השפע בחיים שלכם הוא אתם. ואני הכנתי פה במיוחד בשבילכם מתנה, 3 סרטונים, שתאפשר לכם לחוות בטיפים מאוד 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 משמעותיים את השפע שאני מדבר עליו בחיים שלכם. כדי לקבל את 3 הסרטונים, אני מזמין אתכם למלות פה למטה עכשיו את השם ואת האימייל שלכם, ואנחנו נשלח אליכם את הסרטונים ממש בזמן הקרוב. אז נשתשף, כמו שאומרים, ושיהיה בהצלחה.